מה אומר קדר? תגיד לי מה אנחנו עושים בראש השנה אחי? וואלה תשמע אחי, אני טס לרבנו הקדוש, כי יש כמה דברים שיושבים לי על הראש. אני בדרך לרבנו הקדוש בלי לחשוש, מול היצר הרע גורם לא לפרוש. כי נמאס לי מכל המלחמות ומכל המחלוקות. מוהר"ן מה ראשי תיבות? מורנו ורבנו מתקן הנשמות, ואם לא תדליקו נר אז תדליקו נשמות. אני לא יודע מה קרה מאז ראש השנה, הנפש התחברה, אני צמוד אל התורה, שם כובע חליפה לבן, לא אוכל שחורה, כי רק מתוך החושך מגיע האורה. כולי כיסופים, ריגושים, סוף את הרגעים, מתנקה מכל הנגעים. בדרך לרבנו אח שלי עוברים את התיקונים, איך שאתה מגיע דשא שומר ניגונים. נחמן מאומן, קוראים לו נחמן מאומן, אני לא נחמן, אני באולפן, אני לא נחמן מאומן. כי יש רק אחד ויש רק יחיד, בדרך הישר אין לי איך להפסיד. רוצה לנסוע לרבנו אז יאללה סי, אני שם לתקש מלא אפסים. רבנו ענק ואתם ננסים, מגיע לציון באורות פנסים. לא לבד פה כולם מנסים להשיג כרטיסים, רק לאומן טסים. אם השם איתי אני על זה ונוסע עד רבי נחמן. השם איתי אני לא מנסה, רק מצליח, לא אכפת לי אף אחד. חבר'ה איתי ואני על זה, וכולנו פה נוסעים ביחד עד לרבנו. וואלה הגענו אשרנו. קוראים לו נחמן מאומן, קוראים לו נחמן מאומן, אני לא נחמן, אני באולפן, אני לא נחמן מאומן. קוראים לו נחמן מאומן, קוראים לו נחמן מאומן, אני לא נחמן, אני באולפן, אני לא נחמן מאומן. נחמן מאומן, אני לא נחמן, אני באולפן, אני לא נחמן מאומן.